אנחנו רוצים לעבור עכשיו לשער יפו בכניסה לעיר העתיקה בירושלים, שם מחכים לנו איילת כהנא ואיתמר פליישמן. ערב טוב לכם. שלום, ערב טוב. טוב, תודה רבה על ה... לא יודע, זה בשורות טובות מה שהיה במבזק עכשיו, איילת? אני מאוד מקווה. כן, טוב, מקווה שכן. תודה רבה. אנחנו מתחילים. כן? ערב טוב, מה שלומכם? היום יום חמישי, סוף השבוע, יום לפני ראש השנה וגם יום לפני הסגר. אנחנו מקווים שכולכם בטוב, אנחנו כאן בשעה הקרובה משער יפו, מחליפים את שמעון ריקלין, וכדי לעזור לי להחליף את הדמות החד פעמית הזאת, שמעון ריקלין, הייתי צריך גם עוד מישהו, איזושהי שותפה, איילת כהנא, מה שלומך? בסדר, איתמר פליישמן, מה שלומך? בסדר, מוכנה ליום הדין? מוכנה, אני רוצה לאחל לך שנה טובה ומתוקה. זה בסוף, עושים את זה. לא, עושים את זה מההתחלה, אנחנו מברכים כבר מראש חודש אלול, לדעתי, מברכים שנה טובה. יאללה, שתהיה לך שנה טובה. שנה טובה ומתוקה. איך את מתכוננת לסגר? אני אגיד לך שכבר בישלתי את כל החלבי, הפריזר שלי מפוצץ. תשלים חלבי? לא, יש, אתה יודע, יש כל כך הרבה ארוחות, אתה צריך אחת לפחות לעשות חלבית, ככה זה אשכנזים, אין מה לעשות. נגיד, כן. כן, אבל הבשרים כבר מופשרים, מחר מתחילים לבשל. אני, אין מה לעשות, כמו רוב עם ישראל, לא נוסעת להורים, נשארת כאן בביתי בירושלים, אנחנו שומרים על סבא וסבתא, שומרים על המבוגרים, אז כן, מתכוננים לחגוג אתו בשמחה עד כמה שאפשר. קראתי להכנה רוחנית יותר. אתה יודע, ההכנה הרוחנית בראש השנה מגיעה גם דרך האוכל, לא סתם אנחנו גם עושים סימנים, אבל הכנה רוחנית, תשמע, אני חושבת שהשנה הקדוש ברוך הוא קצת ויתר לנו, ראינו את זה כבר גם בפסח, וגם מהבחינה הזאת, אני חושבת שקצת ויתר לנו מבחינת ההשתדלות שלנו, לרוץ לסליחות, לרוץ לפה, לרוץ לשם. השנה, ההכנה היא באמת הרבה יותר פנימית, ואפשר לומר קצת, קצת יותר בשלווה, שלוות הנפש. אוקיי, והכנות לסגר וזה? מהמבועסים או מאלה שמקבלים את זה בהכנה? אני מקבלת את זה באהבה גדולה. אני חושבת שכמובן זה מגיע מעט מדי, מאוחר מדי. יש כאלה שקוראים לזה פייק סגר, עם כל ההנחיות שאתה יודע, שמותר לכל מיני אנשים כן לצאת בכל זאת ולהסתובב גם ללכת לעבודה. יש גם אמירות של חברי כנסת שאולי הסגר הזה לאו דווקא יעזור לנו להוריד את התחלואה, אבל יחד עם זאת אני עדיין מאמינה שבאמת הגענו למצב של... עוד שנייה נדבר על זה גם באמת עם חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, אבל לפני זה אני רוצה אתנחתא קומית קלה. קדימה. היום בבוקר התראיין חבר הכנסת נפתלי בנט, אולי אתם רואים את הדברים שלו על המסך, והוא אמר שהוא אייפון 12, וראש הממשלה נתניהו הוא נוקיה. אני אשים שנייה את ההתבטאות הזאת בצד ולא ננתח אותה, כי החלק המצחיק באמת, הוא שחברת נוקיה והיבואנים של הבארץ, קבוצת חטיוד, החליטו שזה לא ממש מוצא חן ביניהם, והם שלחו מכתב לבנט על כמה נוקיה. אנחנו הולכים בזמן אחורה, זה מה שאני מרגיש. חזרנו ל-2006-2007. כמה נוקיה זאת חברה טובה. הזמינו אותו להביא סמארטפון, הזמינו אותו לבוא להכיר כמה המכשירים של האנדרואיד החדשים של נוקיה הם טובים. מה, איזה סוג של פלאפון את מרגישה היום? שאלה מורכבת. אני חושבת שאני מאלה הסמסונגים שנפתחים, זוכרים אותם? כן. אלה שפתח... למה? כי זה תמיד נתן לך איזושהי הרגשה שאתה, מה זה איש חשוב? שנייה, יש לי איזו שיחה, יאללה, ביי. והיינו מנתקים את זה ככה. גם אי אפשר לראות מי מתקשר. כן, זה בכלל. אז אתה יודע, אני בימים שאני רוצה להרגיש ככה אישה חשובה, אני חושבת שאני יותר מהסמסונגים הנפתחים. אני באופן כללי מרגיש לא מותאם כל כך. לא מותאם, כן, זה... צריך איזה... יפה. צריך איזה משהו שיתקע בקיר ויכנס אליי ו... אולי צריך להחליף סוללה, איתמר. או מכשיר. או מכשיר. אבל לאט לאט, כל דבר בזמנו, אחרי הקורונה. טוב, נפנה לחבר הכנסת קרעי. נראה לי, כדאי. שלום לך, חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי. שלום וערב טוב, איתמר והילד, שלומי טוב. שלום, ערב טוב. לפני הכל, אנחנו נלך איתך ממש לאקטואליה האחרונה, אתה הגעת לכאן מהכנסת, כרגע מתקיימים דיונים בוועדת החוקה לגבי החלטות הממשלה בנוגע לסגר. תכניס אותנו למה שהיה שם ומה שצפוי להיות. כן, דיונים מהבוקר למעשה, אנחנו יושבים על התקנות שצריכות לחול, שהממשלה רוצה להכיל החל ממחר בצהריים. כולנו נמצאים, מבינים שאנחנו במצב חירום אמיתי, אלפי חולים ביום מתווספים לרשימה, ומה שצריך כאן זה באמת לחתוך באבחת סכין את כל ההתקהלויות, שזה דברים שאנשים
אולי לא כל כך מבינים, אנחנו לא מצליחים להעביר להם את תחושת החירום, כשהם רואים את ההתקהלויות המותרות. מצד שני, בהפגנות למשל, ששם אין שום מגבלות, וזה נושא שהעליתי אותו פעם ועוד פעם על סדר היום של הוועדה, ואמרתי, הרי התפילות וההפגנות מוחרגות באותו סעיף בחוק הקורונה הגדול. כן. וגם שם כתוב בחוק, כמו שתפילות, אפשר להטיל איזה שהם הנחיות, איך זה יהיה, לא לאסור תפילות, אלא להנחות איך לקיים גם הפגנות. למה תפילות, אנחנו רואים הנחיות כל כך מסודרות, לפי מטר רבוע לבן אדם. אגב, אתה הצלחת לפתור את המשוואה של מתווה התפילות? האמת שזאת משוואה לא נוראית. אני רוצה להבין מה קורה בוועדה. זהו, אז קודם כל ביקשתי, שאלתי את הייעוץ המשפטי, שאלתי את פרופסור גרוטו, למה את התפילות מצאתם מתווה כל כך מיוחד, נקרא לו, וכל כך מסודר, ובדקתם בדיוק מה הנחיות הבריאות הכי טובות, ובהפגנות לעומת זה מותרות הפגנות. אז שם כמובן יש את המקהלה מהשמאל, את הליצן האנרכיסטי אלי אבידר, שישר צועק, אנחנו לא נעצור לכם את ההפגנות, ולא מעניין אותם בכלל שיש 5,000 חולים ביום, ורק מדברים על הפגנות, מיד הם אנטי-ביבי, אנטי-ביבי, אנטי-ביבי. לא, אבל חבר הכנסת קרי, אני רוצה קצת שנסתכל במבט על יותר. יש פה בעיה, אנחנו רואים שהציבור לא כל כך מבין לכל הפחות מה הולך לקרות מחר, עדיין אין אישור של הכנסת, ואנחנו שומעים שבשעה שעתיים האחרונות ראש הממשלה עצר את פרופסור גמזו מלבצע איזשהו תדריך לתקשורת וקרא לו לדיון, כי ראש הממשלה רוצה להחמיר יותר ממה שהממשלה החליטה, ככל הנראה. כן, לפי מה שאני שמעתי, ההחמרות לא יהיו מעכשיו לעכשיו, אם יהיו החמרות, זה יהיה רק אחרי החג. מה שהולך לקרות בוועדה, זה את רוב הדברים אנחנו מאשרים, למעשה, את התקנות אנחנו נאשר, הצליחו להשיג איזשהו שינוי, להגדיל את הטווח מ-500 מטר ל-1,000 מטר, זה השינוי שרצו, כי יש כאלה שגרים במקומות שבית כנסת מרוחק מהם, וכל מיני, גם כדי לא לגרום התקהלויות בתוך אותן 500 מטר שמותרים. אתה מרגיש נוח עם התהליך הזה? בעיקר מול הציבור? תראה, אני אומר שוב פעם, בעיניי הסגר הזה הוא מעט מדי ומאוחר מדי, כמו שאמרה הילד מקודם, אמרתי את זה בתחילת דבריי היום בוועדה, אבל טוב מעט ומאוחר מאשר לא כלום. אבל גם חבר הכנסת, סגן השר קיש מהמפלגה שלך, אמר באופן מפורש שהסגר הזה לצערנו לא יביא את התוצאה המיוחלת להוריד את התחלואה. אני שמעתי את הדברים שלו, מנסים ככה, את הולכת עם הנרטיב שפרשו אותם. בוא תסביר לנו. כן, אז מה שאמר חבר הכנסת קיש, שבלי השיתוף פעולה ובלי הערבות ההדדית של הציבור, בלי ההפנמה שהציבור ישמע ובאחריות העצמית ישמור על ההנחיות האלה, אנחנו לא נצליח להוריד את התחלואה. זאת אומרת, אין לנו שוטר לכל אזרח וגם לא זאת המטרה שלנו. יש החרגות ואנחנו כן מנסים להיות יותר דינמיים בנושאים מסוימים, כמו בתי חולים, כמו סיעודיים, כמו בתי כנסת, כמו עוד כל מיני דברים שאנחנו כן מאפשרים החרגות, אבל, ולכן כל אזרח למעשה ששוטר עוצר אותו ואומר לו, לאן אתה הולך? יכול לומר לו, אני הולך לעבודה, אני הולך למקווה, אני הולך לבית הכנסת, לבית הכנסת לא האמת. אז אתה אומר שלמעשה כל ההנחיות הללו, כל המגבלות שמטילים עלינו לשלושת השבועות הקרובים, יוצאות מנקודת הנחה ש... רוב המשקל הגדול יותר... שזה לא באמת סגר בסוף. א', שזה לא באמת סגר, אבל שהמשקל הוא באמת על האזרחים, כי אנחנו... לגמרי. אנחנו גם שומעים ש... אולי תענה גם על השאלה הזאת, עד כמה האכיפה, עד כמה האכיפה הולכת להיות, ועד כמה היא תהיה אפקטיבית. אני אומר, מסכים לגמרי, בלי השיתוף פעולה של האזרחים, בלי שהאזרחים יפנימו, אני אתן לך דוגמה אישית על עצמי, אני חשבתי שבתוך 500 מטר יהיה מותר להתקהל פחות מ-10 אנשים במקום סגור, או פחות מ-20 במקום פתוח, ואפשר לעשות סעודות חג עם ההורים שלי שהם פחות מ-500 מטר לידי. הבוקר כשקראתי את ההנחיות, יש שם הנחיה מפורשת, שגם בתוך שאסור לשהות בבית שהוא לא מקום המגורים הקבוע. זאת אומרת, גם לעשות שני שכנים ביחד את סעודת החג, משרד הבריאות אומר, הדבר הזה יכול לגרום לסכנת כמו חיים. כמו בפסח. והתקשרתי לאימא שלי הבוקר, אמרתי לה, אימא, התחלת להכין את החג, אני בטוח. היא גרה לידך. היא גרה לידי, במושב. אמרתי לה, אני ממש, אימא, לצערי, אנחנו לא נעשה את החג אצלכם, אנחנו נעשה לבד, נבוא נאמר חג שמח לפני הסגר, אבל לעשות את החג לא, והצטערה נורא. אבל זה דבר שהוא צריך, הציבור צריך להפנים, אנחנו בפיקוח נפש, יש פה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, יש פה מגפה, יש פה מפלצת שאנחנו קשה להתמודד איתה. אני רוצה שתתייחס באמת גם לתגובה החרדית, לפחות של הרחוב החרדי. כן, אנחנו רואים שמתארגנות הפגנות שבמוצא שבת כדי לאפשר את החזרה, ואנחנו רואים אנשים שבגלוי, גם לא חרדים, גם חילונים, שאומרים בגלוי אנחנו נפר את הנחיות,
מה, איך בכלל מתמודדים עם דבר, עם הפרה נרחבת של... זה מצחיק, מפגינים הופכים להיות תוקעים בשופר וחזנים, ובעלי תפילה הופכים להיות מפגינים, נדע. זה בעצם מה שפתחתי ואמרתי. בלי, יש את הדלגיטימציה שמבצעים לצערי פוליטיקאים חסרי אחריות, כמו ליברמן שקורא לו להקשיב בכל הנחיות הממשלה, וכמו השופר שלו, הליצן אבידר, שבוועדה כל דבר, כל פיפס מחפש איפה יש פה משהו קצת לא הגיוני, ולהפוך את הכל לקרקס. אז אני מאמין ומעריך מאוד את הציבור הישראלי, ויודע שרובו ככולו אחראי, ורובו ככולו מבין איפה אנחנו נמצאים עכשיו, והם רואים אותנו, כמה הממשלה וכמה נבחרי הציבור מנסים לעשות שכל ולהפוך את ההנחיות האלה לדבר שיהיה, שהאזרחים יבינו שאין פה פוליטיקאי שמושך לכיוון שלו ואז זה מותר, ופוליטיקאי אחר שמושך לכיוון אחר וזה מותר. דיברנו על סגר, אני רוצה, ראיתי אותך קודם צוחק כשהקראתי את הדברים שבנט אמר לגבי האייפון והנוקיה, התפתות קצת, אני ירים לך להנחתה קצת, התפתות קצת מוזרה, בוא נגיד ככה, אבל אנחנו רואים שיש עלייה משמעותית של בנט, לפחות בסקרים, בפופולריות שלו בציבור, והוא מאתגר את הממשלה. איפה זה משפיע עליכם? קודם כל, אני שמח מאוד שהוא כל כך מבריק ומרגיש טוב כבר אחרי שאתמול הוא לא יכל להגיע להצבעה על הקמת ועדת החקירה הפרלמנטרית של חברו למפלגה סמוטריץ' מסיבה שהוא לא הרגיש טוב. אז אני שמח שהוא בריא ושלם. אגב, אתה הפרת את המשמעת המפלגתית אולי, ונשארת יחידים, חבר כנסת אריאל קלנר, במליאה, והצבעת בעד הצעת חוק של סמוטריץ'. כמובן, אגב, בעיניי זאת לא הפרה, החלטת הסיעה השבוע שעבר ביום רביעי בערב, בנוכחות ראש הממשלה, הייתה כזו שמצביעים בעד, שמקימים ועדת חקירה פרלמנטרית, כי אי אפשר להמשיך את השחיתות בצורה כזו. ובאופן פלאי, כל מפלגת הליכוד, החליטו, מכיוון שראש הממשלה לא נמצא, אז לא כדאי להשתתף עכשיו ולחכות שאנחנו נעלה את זה בעצמנו. כן, אבל אתה מרגיש שהליכוד במקום הזה? לגמרי. אני לא יודע, אני לא כל כך הבנתי את הדחייה הזאת ולמה לא העלו השבוע, אבל אני... אבל זה לא רק זה. אנחנו יודעים שיש סוגיה מאוד גדולה של ההתנהלות של הליכוד מול מערכת המשפט, ואני מסכים איתך, בגלל שאני מסכים איתך, שאי אפשר לתת למצב הזה להימשך, מה צריך לקרות כדי שהליכוד יעשה סוויץ' מספיק גדול וננסה לשנות את הדברים? קודם כל, הליכוד התכנס לישיבת סיעה מאוד מאוד מכוננת בשבוע שעבר, ומהקטן ועד הגדול כולם אמרו, מסירים את הכפפות, הולכים לכל מה שצריך כדי להחזיר את השלטון לידי העם, ולא להפוך את זה לדיקטטורה שיפוטית, להפוך את מדינת ישראל לכזו. אז אנחנו לגמרי בעניין, יש תהליכים, אני לא נמצא בקבלת ההחלטות בראש הפירמידה, מידה, יריב לוין, יושב ראש הכנסת וראש הממשלה יקבלו ויחליטו מתי הזמן. בעיניי אנחנו כבר בתוך מערכת בחירות, אנחנו כבר בתוך הזמן, ואי אפשר לחכות עוד וצריך... בעיניי אנחנו במערכת בחירות, זה הצהרה דרמטית, אבל אנחנו צריכים לסיים. לגבי בנט... וחשוב לי, אז יאללה, במילה ואז זה חשוב. לגבי בנט, אני חושב שאחד שבמאי, הוא ויילד שקד קראו להגיד, לפתוח את המשק כולו ומיד, אין קורונה, לפתוח, לכו צאו לבלות, לא יכול עכשיו לבוא ולהטיף מוסר לממשלה שמנסה. רק נדייק אבל שאם זכור לי נכון, כשבנט ושקד אמרו את הדבר הזה, הם אמרו שזה מותנה במערך בדיקות, מערך לקטיעת שרשרת בדיקות, דבר שעד היום אנחנו יודעים שעדיין לא קיים. מה זה מותנה? מערך כזה לוקח תקופה ארוכה. את רואה שמערכת הביטחון לוקח לזמן, אבל בכל זאת הם אמרו לפתוח מיד. הם לא אמרו לפתוח ולחכות עד שיוקם מערך כזה. אז שלא יבואו להטיף מוסר לממשלה שעכשיו מתמודדת עם חוסר האחריות שלהם ושל ליברמן ולפיד. אני רוצה לנצל אותך כאן, אבל באמת לסיום ממש במילה, אתה ידוע כגימטראי של הכנסת, איך שלא אומרים את המילה הזאת. תן לנו לקראת ראש השנה לצופים. אין לנו איזה משהו, איזה טעימה. לא הכנתי משהו, אבל הילד ושקד, הילד ואני דיברנו... זה קורה לכולם, זה בסדר. דיברנו קודם ואמרתי לה שקורונה זה בגימטריה אני השם רופאיך. עם ההי, כן, השם עם ההי, לא יודקה ובקה, ואני מקווה באמת שאת השנה הזאת ניכתב ומאחל לכל הצופים, לכל אזרחי ישראל ולכם, שניכתב ונחתם כולנו לשנה טובה ומבורכת ביום הדין, שנלחם בקורונה הזאת באגרוף ברזל ולא בליטוף הדין, אמן. ושנחיל חוק וסדר ביהודה ושומרון, בנגב ובצלח שנה הדין. שנה טובה גם לך, חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, תודה שהיית איתנו. טובה. אנחנו נצא לפרסומות, ואחרי הפרסומות יהיה כאן עודד רביבי, ראש מועצת אפרת, עם מסר, סוג של מסר כפול, אחד הוא נגד הסגר, בית ובית ביבי, איך יכול להיות דבר כזה? נגלה אחרי הפרסמות, פרסמות וחוזרים. חזרנו, ותודה שאתם חזרתם אלינו. איילת, אנחנו נמצאים כאן בשער יפו, דיברנו על זה עכשיו בהפסקה,
שזה קצת עצוב. התנועה פה יחסית לערב ראש השנה היא דלילה, לא קיימת. מאוד, מאוד דלה, הגדרה מדויקת. אני בערב ראש השנה, בשנים קצת יותר מסמכות, אי אפשר לזוז כאן, אי אפשר באמת, יש איזשהו נהר אנושי שזורם לכיוון הכותל, באמת עצוב לראות את התנועה. בעזרת השם בשנה הבאה, ישועת השם כערף עין. כערף עין. ואיתנו נמצא עודד רביבי, ראש מועצת אפרת, ערב טוב לך. ערב טוב, מבורך. אנחנו ביקשנו ממך לבוא על שני נושאים. הראשון זה הסגר והתגובה שלך עליו, ואנחנו נתחיל בו. השני זה מה השלכות על הפלסטינים בהמשך להסכמים שנחתמו השבוע בוושינגטון, אבל אנחנו נגיע לזה עוד מעט. אני רוצה קודם שתגיד לי מה דעתך על הסגר, אני מבין שדעתך לא נוחה, מה אתה חושב שצריך לעשות, מה נעשה לא נכון, ולאן מתקדמים מכאן בעצם? אני יכול להגיד לך בסוף כראש רשות, שעוברים עלינו ימים ללא שינה, משתי סיבות. סיבה אחת זה כמות האנשים שמקבלים תשובות חיוביות, והמעגלים שאנחנו צריכים לגזור מזה ולהבין את המשמעויות לאנשים שצריכים להיכנס לבידוד וכיתות וסייעות ומחנכים והסעות שאנחנו פשוט נאלצים לסגור אותם כמו מגדל קלפים. ואני חושב והדבר השני הוא בסוף גם מה שאתם רואים פה בשער יפו. כלומר, יש איזושהי תכונה אנושית שיש הבנה, שיש גל בחוץ שהוא מתפרע ומשתולל ואנשים מתחילים להסתגר בבתים. ונתון מאוד פשוט, אנחנו לפני חודש היינו עסוקים עם עשרות פניות של יוזמות קהילתיות לסקור כיתות גן וכיתות בבתי ספר למניינים, והם פשוט הלכו והתבטלו למצב שכמעט התבטלו כולם ממש בימים האחרונים, כי אנשים הבינו שזה כבר גם מסוכן גם להתכנס 20 איש בתוך חלל סגור, ואנשים העדיפו להתפלל במרחב החיצוני. והתחושה הזאת, מצד אחד אתה רוצה להמשיך בחיים כסדרה, מצד שני אתה מבין שבחוץ משתוללת שערה, וצריך לנסות לאזן בין זה לבין זה. ומה שמפריע זה בסוף שיש קושי לזקק את ההנחיות, לבוא עם מסר ברור לתושבים, ואני לא בא בטענות. אתה מרגיש שהתושבים שלך לא מבינים בדיוק מה רוצים, מה הולך לקרות? דבר ראשון, הם לא... אני מדבר ברמה הממשלתית, לא המקומית. תראה, אנחנו לא יכולים להפנות אצבע מאשימה, כי אנחנו מבינים שהמצב הוא מצב שבעצם כנראה אף אחד בעולם לא בדיוק יודע מה לעשות. אבל בסוף, שיש לי אירוע שסייעת, מקבלת תשובה חיובית, והיא הייתה במגע עם מישהו שקיבל תשובה חיובית, ואותה סייעת מקבלת פטור ממשרד הבריאות להיכנס לבידוד. מצד שני, ילדי הגן כן צריכים להיכנס לבידוד. אתה מבין שיש מסרים שיורדים בסוף בצורה מבלבלת, וזה בסך הכל אנושי וטבעי, כי שני אנשים שונים פנו לאותו משרד בריאות, אבל דיברו עם שני פקידים שונים, וכל אחד פירש את האירוע קצת אחרת. איפה אתם שהרשויות נכנסים לניהול בכל באמת מסרים פחות מחודדים האלה, פחות ברורים? כמה אוטונומיה יש לכם בתור ראשי רשויות כדי לנהל את העיר שלכם? בגדול, אין לנו שום אוטונומיה, אין לנו שום סמכות, אין לנו שום מידע. אבל בסיכומה של חצי שנה, אני חושב שאפשר להגיד לאורך כל מדינת ישראל, ראשי הרשויות הוכיחו את הערך המוסף שלהם כמנהיגים מקומיים שבקשר עם התושבים, שמבינים את המצוקות של התושבים, שיודעים לתרגם את זה ולהפוך את זה להנחיות שאפשר איתם לחיות. הסגר הקודם, אם אני זוכר נכון, היה לכם איזו עלייה בתחלואה והצלחתם לבלום אותה. גם בימים הראשונים, אתה יודע, בדרך לפה אני שמעתי את זה שמשרד הפנים הולך לממן תחקירנים ברשויות המקומיות. וצחקתי לעצמי, כי באפרת אנחנו עשינו את זה ממש כבר לפני חצי שנה, ברגע שהבנו שמשרד הבריאות לא יודע לעשות את זה מספיק מהר, מתנדבים שלנו הלכו ותחקרו את אותם אנשים שקיבלו תשובות חיוביות, ידענו לסגור מעגל, להכניס אנשים לבידוד, והצלחנו להוריד את אחוזי התחלואה. אני רוצה שתכניס אותי שנייה, בתור ראש רשות מקומית, למה עובר על הרווחה אצלכם ועל הסיוע לתושבים, בהיבט של המצב הכלכלי. אתה מזהה באמת גל מאוד גדול שאנחנו קצת מרגישים אותו, של אנשים שאין להם נאמר אוכל לחגים, או קשיים להשיג אוכל לחגים ודברים דומים? תראה, אנחנו נמצאים בסיטואציה שמי שלא מטפל בה, לא מצליח להבין אותה. מנהל המתנס מדווח לי, אנחנו בסוף חודש ספטמבר, עודד הוראות קבע מתחילות לחזור. עודד, אנשים מבטלים רישום לצהרונים. עודד, הרישום לחוגים יורד. עכשיו, נכון שזה גם בגלל נתוני תחלואה, אבל זה גם בגלל מצב כלכלי. הרווחה הם באחד מנקודות הקצה הכי מאתגרות, כי באופן מסורתי, העובדים הסוציאליים, החוזק שלהם היה במגע הפיזי עם הלקוחות, עם המטופלים, בפגישות אחד על אחד, במתן עצות. הבידוד החברתי הפריד ביניהם, כלומר, אנחנו גם לא מסוגלים לתת את הסיוע שהיינו רגילים, וגם מעגלי הנצרכים הולכים ומתרחבים. ובסוף פה עוד פעם, ראשי הרשויות היו צריכים להמציא את עצמם מחדש, להפגין יכולות אקרובטיות, לבוא ולייצר פתרונות חדשים, וברוך השם, אתה רואה בסוף קהילות חזקות, איתנות, שהחוסן הקהילתי נחלו,
הקמנו למשל צוותי חוסן שכונתיים, משהו שחשבנו שאנחנו מכינים אותו לקראת מלחמה. שעות העבודה של המתנדבים שם, והתשומות והתפוקות שהם נתנו בסוף לקהילה, העמידו באפרת לפחות את התושבים על הרגליים, ואנחנו רואים המון המון סיפוק, ומסכמים שנה עם המון אתגרים שלא תכננו אליהם, אבל גם עם המון סיפוק עם דברים שעמדנו בהם. טוב, בוא נעבור שנייה מהמצב הפחות סימפטי הזה, לאירוע יותר סימפטי שהתרחש השבוע בוושינגטון, הסכם שלום עם איחוד אמירויות, הצהרת שלום עם בחריין. אני רוצה לדבר איתך יותר על הפלסטינים ועל מה שעובר עליהם. אני שמעתי בימים האחרונים כמה הצהרות, גם מהצד הפלסטיני, גם מהצד הישראלי, שהפלסטינים, משהו קצת אולי טיפה השתנה בהם, פתאום הם רוצים קצת אולי לדבר אפילו, לראות מה עושים בתוך המציאות הזאת. אתה גם מאוד מקורב לראש הממשלה בעניינים המדיניים, ואתה גם חי בשטח. אתה רואה את הדבר הזה? תראה, אני חושב שבאופן מסורתי, במשך שנים, היינו אומרים על הפלסטינאים שהם לא מפספסים הזדמנות לפספס הזדמנות. גם השבוע הם פספסו את ההזדמנות, ואחד העיתונאים הצינים אמר, הנה, הם לא הוזמנו לוושינגטון, אז הם הגיעו לוושינגטון בדרך עקיפה, ושיגרו טילים לעבר ישראל כדי שהם יפיעו על המסך כמי שעדיין רלוונטי. מה שהיה מעניין זה שהטילים שוגרו בדיוק כשהנציג מאיחוד האמירויות. לגמרי, וזה בדיוק המשפט הבא. כלומר, בעצם הפלסטינאים הבינו, אני חושב, בפעם הראשונה, שהגדר שעליה הם ישבו, או התמיכה שהם קיבלו ממדינות ערב, גם היא כבר מתפרקת, והם נשארים בלי מקום לשבת. הם לא יכולים להמשיך לשבת על הגדר. ובסוף, אני חושב שזה מה שאנחנו אמרנו כל הזמן, אנחנו מקווים שיקומו בקרב הפלסטינאים מנהיגים פרגמטיים, שיבינו שאנחנו לא הולכים לשום מקום, והם לא הולכים לשום מקום, ואם לא נגיע בסוף להבנות ולהידברות, הם כנראה שלא יישאר יותר מדי מה לתת להם או הבנות להגיע איתם עליהם. אני רוצה לשאול אותך, עודד, רובנו לא יודעים מה מסתתר מאחורי הסכם השלום הזה עם איחוד האמירויות ועם ההצהרה על יחסים, על נורמליזציה עם בחריין. אתה יודע משהו לגבי ההסכם הזה מבחינת הריבונות, שאתה יודע, יש דיווחים לכאן ולכאן. אתמול ראש הממשלה אמר כאן בערוץ הזה שהריבונות עדיין נמצאת בתוכנית השלום של טראמפ, ביקשו להקפיא אותה, אבל אתה מאמין? שהיא ירדה מהפרק, או שהיא... יש עוד תקווה. אז בואי גנה לך סוד. גם אני לא יודע מה יש שם. אז תשאלו אותי, אז למה אני תומך, ולמה אני אופטימי? משתי סיבות. עכשיו, אני חושב שכל הסכם שאנחנו מצליחים לחתום, עם מדינה שבעבר הטילה עלינו אמברגו, ווטו, וחרם, ופעלו נגדנו גם במוסדות בינלאומיים, שאומרת, אני עוברת לצד שלכם של המתרס, אנחנו צריכים לברך על זה. הדבר השני... וזאת גם הסיבה שאני יצאתי בעד התוכנית המדינית של הנשיא טראמפ. היא התוכנית שבפעם הראשונה, מאז 1968, הסתכלה על המציאות בשטח והכירה בעובדה שאף אחד לא הולך להיעקר מביתו. זה נאמר בינואר, חוזרים על זה גם עכשיו וממשיכים עם אותו וקטור. עכשיו גם המנהיגים הערבים שחותמים איתנו כרגע על הסכמים ומברכים אותנו על זה שלכאורה זנחנו את הריבונות, הם לא אומרים... תוכנית הריבונות בטלה. הם לא אומרים שזה לא הולך להיות מקודם. הם אומרים, זה כרגע נעצר, ומתוך זה אתה מבין שהרכבת כבר יצאה מהתחנה. שאלת התזמון תלויה גם בנו. אנחנו יודעים שאם היינו במציאות פוליטית אחרת, היינו במקום אחר. בוא, תן לנו רק להשלים. אנחנו רוצים לרוץ עם הרכבת קדימה, לאחל לכולם שנה טובה, ושנמשיך רק להתבשר בבשורות טובות. חיתנת בת או משהו כזה לאחרונה, לא? התארסה הבת שלך או משהו? הבן שלי התארס, כן. מזל טוב. מזל טוב. סיום טוב לשנה, שנמשיך ככה. בהחלט. שנה טובה, תודה רבה. תודה רבה. אני ראש מועצת אפרת. תודה. לא יודע, אני אופטימי, אני פסימי. כן, לא יודעת. לא, כי מצד אחד יש פה רשות מקומית שאת רואה שהיא מטפלת טוב באירוע הזה, אני זוכר את זאת מעגל הקודם. אבל אתה יודע, מצד שני לא נותנים להם כל כך טפל באירוע. בדיוק, זה מרגיש קצת כמו, אתה יודע, עמותות החסד וכולי. רשות מקומית לא צריכה להתנהג כמו עמותת חסד שעושה דברים באופן וולונטרי. אולי יש מקום כן לתת קצת יותר אוטונומיה, קצת יותר עצמאות לראשי הרשויות. אם אני לא טועה, פרופסור גמזו גם בעד מהלך שכזה. אולי זה ישחרר קצת מהלחץ, אתה יודע שהממשלה נתונה בה וכו'. בגלל שאנחנו מעלים בקודש ולא מורידים, אנחנו עכשיו הולכים לדבר על תפילות. מעל המתווה שלהם, תפילות של הימים הנוראים, ואיתנו נמצא רב שמואל סלוטקי, מנהל הארגון העולמי של בתי הכנסת. אנחנו רוצים לדבר איתך על המתווה של התפילות, שאני מודה, אני לא מתמטיקאי גדול, עוד לא ירדתי, עוד לא הבנתי כל כך במה מדובר שם. אז בוא תעשה לנו סדר וגם תגיד לנו מה דעתך. בסדר גמור. המתווה עצמו מדבר על כך שבבתי הכנסת אפשר יהיה להתפלל לפי מספר פרמטרים. הפרמטר הראשון הוא שטח בית הכנסת,
דהיינו, 1 חלקי 4, כדי לאפשר מרחק מספיק בין מתפלל למתפלל, מודדים את שטח בית הכנסת, 25% משטח בית הכנסת, זה המקסימום שיכולים להיכנס אליו מתפללים. נאמר, אם שטח בית הכנסת 400 מטר, עד 100 מתפללים זה התנאי הראשון. התנאי השני הוא מספר הפתחים שיש בבית הכנסת. יש כולה מיוחדת לראש השנה ויום הכיפורים. בפתח הראשון והשני, באזורים אדומים, מותר שיהיו 3 קפסולות לכל פתח. כבר איבדתי אותך. אתה צודק לגמרי. אני מרגיש כאילו משהו מתמטיקה. והאמת היא שאין טעם ואין צורך להמשיך, כי יש מחשבונים שיכולים לעשות היום. עציתי להמחיש לצופים את הבלבול. וזה חלק מהאבסורד, זה חלק מהאבסורד. מעבר לבעיה שיש במתווה, במהות המתווה, הם עשו אותו מורכב ומסובך. היה יותר פשוט להגיד, כמו שעושים ברוב מקומות בתי התפילה בעולם, לומר 25% תפוסת המקומות של בית הכנסת, או 30%, רוצים להחמיר שאומרו 15%, אבל לומר, לפי פתחים, כשבכלל אנשים לא מבינים מה הקשר בין הפתחים לבין הקפסולות, לפחות היו אומרים חלונות לעברור, אבל אפילו את זה לא אמרו, לכן זה מורכב ומסובך. יש איזושהי תחושה באמת שהמשטרה פחות תאכוף את עניין התפילות, מכיוון שגם, אני לא מדברת על כל מיני מגזרים מאוד מאוד ספציפיים שבוחרים להפר את ההנחיות הללו של משרד הבריאות, אלא רוב הציבור שהולך לבתי הכנסת כן מבקש להקפיד גם על איזה שהם הנחיות של 10 אנשים בפנים, 20 אנשים בפנים, השאר בחוץ. גם לראש השנה מתכוננים ככה, אבל אני מרגישה שהבעיה היא לאו דווקא אצל המגזר הדתי. הרי אנחנו רואים מה שקורה בריכוזים דתיים וחרדיים. בכל 500 מטר יש איזשהו מניין רחוב, אנשים כבר התרגלו אליו. ראיתי, אתה יודע, אפילו כל מיני במות לחזנים שכבר תקעו אותם על עמוד החשמל. או עמוד איזשהו תמרור, ככה זה כבר מוצב, אנחנו כבר רגילים לדברים האלה. באמת, מה יעשה הציבור המסורתי בישראל שמגיע לבית הכנסת פעם בשנה או פעמיים בשנה, דווקא בתקופה הזאת של חגי תשרי, ותוהה האם בגלל באמת מתווה התפילות והדתיים אולי שיגיעו קודם, לא יהיה לו מקום בבית הכנסת השנה, או לא יהיה לו מקום לתפילות או לשמוע שופר. את צודקת, הילד, גם בשביל הסיבה הזאת, של אותם אנשים שבית הכנסת בשבילם זה רק בראש השנה ויום הכיפורים, אבל לא רק. התפילה בחוץ היא הפתרון העולם, הנכון בתקופה הזאת. אנחנו היינו חלק מבניית המתווה הקודם, אבל כעת זה נשמע מסוכן להיות בתוך בית כנסת. יש היום בעולם כבר מודעים למציאות הזאת ששירה בציבור היא מסוכנת, והיא עלולה להגדיל את הסיכוי להידבק בעשרות מונים. יש מקומות בעולם, בלונדון למשל, שאסרו על אנשים בבתי תפילה לשיר, אלא רק החזן, בין בתי תפילה יהודיים ובין בתי תפילה אחרים, רק החזן יכול לשיר. דבר נוסף שמסוכן במתווה הנוכחי זה שירדו במתווה הזה מהמרחק הנורמלי שהתרגלנו אליו. זאת אומרת, המרחק בבית הכנסת המותר זה הפרדה של שתי כיסאות בין מתפלל למתפלל, ובחוץ כיסא אחד. אנחנו רגילים לשני מטר, ואנחנו מבינים שזה חשוב 2 מטר. ובבתי הכנסת כעת, אנשים יקלו. אז מה המלצה שלכם לאנשים? המלצה שלנו, שאם בית הכנסת הוא גדול ומרווח, ומספר המתפללים הוא באמת קטן ומועט, אפשר להתפלל בו. אבל אם בית הכנסת הוא מאפשר בצורה כזאת, שעדיין יהיה צפוף, למרות היתר הפורמלי להתפלל בחוץ, זה הדבר הבטוח והנכון, וגם בחוץ, להקפיד על מרחק, להקפיד לא לשיר, לא לצעוק, לשיר בקול סביר, לא להתאמץ יותר מדי, לשמור על ההיגיינה, וכשמקפידים על הכלים ושומרים על מרחק בחוץ, הסיכון להידבק הוא הרבה יותר וגם נמוך. וגם התפילות עולות אולי יותר באופן נשמע יותר נשמע לי גם דור. עניין הלכתי בסוף. לגמרי. אחד משלום. על החיים שלך. אני רק אשלים את דברייך הילד, כי יש לנו הזדמנות נפלאה עכשיו בתקופה הזאת של הקורונה, באמת להירח, להאיר פנים, לאותם אנשים שלא רגילים לבוא לבית הכנסת, כן. ובמנייני הרחוב, במניינים שמחוץ לבית הכנסת, הם יצטרכו הדרכה, יצטרכו מישהו שיראה להם איפה לשבת, איפה לעמוד, להראות להם מחזור ולהסביר להם פנים. הכנסת, שתהיה שנה טובה. אנחנו נצא לעוד הפסקת פרסומות ונמשיך בעוד עניינים. מעניינים מאוד, אני מציע לכם לחזור אלינו פרסומות ואנחנו חוזרים. תודה שחזרתם עלינו ואנחנו כאן בשער יפו, אם לא שמתם לב. איילת, אנחנו עכשיו הולכים לדבר על משהו שאותי אישית הוא מאוד מעצבן. נראה לך עצבני? האמת שאתה נראה קצת רגוע, אבל מי שלומד להכיר אותך כבר יודע לזהות פליישמן עצבני. כן, בכלל. כן, אנחנו מדבר על משרד החקלאות ושר החקלאות, שמסתבר שהוא ניסה למנוע יבוא של ירקות ופירות ועוד כמה דברים, עוד מעט גם נרחיב בהם,
מה שגורם לעליית מחירים. שכולנו חווינו בימים האחרונים. אנחנו ניתן את הבשורה ממי שבישר לנו אותה, שזה אלעד מלכה, מנכ"ל האינטרס שלנו. ערב טוב. וחבר מועצת העיר ירושלים. חבר מועצת העיר ירושלים, נכון. לא כתבו לזה, ראש מתי. כל בסדר. ממש עם מישהו אחר, זה לפני ראש השנה. דבר ראשון, תן לנו את הפרטים המדויקים, כי אני נתתי יותר את אותם עם העוף הציפור, ומה קרה, כי אני מבין שיש שינוי בשעה שעתיים האחרונות. אז כן, כדי... פירות וירקות בישראל כמעט זה בלתי ניתן לייבא מחוץ לארץ, יש מכסים, מס על יבוא פירות וירקות מאוד מאוד גבוהים, אנחנו מדברים, אנחנו יכולים להגיע גם ל-500%, כלומר אף אחד לא מייבא, ומה שקורה כאשר יש גל חום לדוגמה, וחג מיד לאחוריו, ואם תרצו גם סגר, פתאום נוצר מחסור בשווקים, אין מלפפונים, אין עגבניות, אין גמבות ופלפלים ודברים שכאלו, או שיש במחירים הרבה יותר גבוהים מכרגיל, המחירים מאמירים, זה מה שקרה ככה ליוות לנו בשלושה הימים האחרונים, גם במחירי המלפפונים, גם העגבניות, עגבניות השרי וכדומה. אני בהחלט חוויתי את זה היום, אני יכולה לספר לכם שהלכתי לקניות בשוק מחנה יהודה, ואני באמת הרגשתי שאני משלמת משהו כמו 30% יותר על סל הקניות של הירקות ופירות שלי. אז זה הגיוני מאוד, יכול להגיד לך שאני עברתי 3 סופרים עד שמצאתי מנפפונים, הילדים שלי מאוד אוהבים, עד שמצאתי מנפפונים, 3 סופרים שונים כדי למצוא את זה, וגם אז המחיר היה פי 3 מבשגרה, כלומר הדברים עולים הרבה יותר. אכן לפני חצי שעה לערך שר האוצר מודיע שהוא חתם על צו שמאפשר יבוא מדוד, לא חופשי, מדוד של פירות וירקות, במיוחד לאור המחסור. זה קצת מאוחר מדי, לאור השנה זה כבר לא יעזור. כן, לאור השנה זה לא יעזור, אבל יש לנו פה גם את יום הכיפורים, יש סגר, יש את חגתי... מה מנע מהשר לחתום על אותו צו שיאפשר יבוא? ניתן שתי הגרסאות, העדינה והאגרסיבית אם תרצי. בגרסה היותר עדינה, ישבו כלכלני משרד החקלאות והבטיחו לשר החקלאות, אדוני השר, לא יהיה מחסור. לא יהיה מחסור, לא יעלו מחירים, הכל בסדר. אותם כלכלנים לטעמי צריכים ללכת להפתחות על השולחן אתמול, להתפטר. לא עמדו בשלהם. זה אחד. הגרסה יותר אגרסיבי קצת, וזה מה שאמר איתמר מקודם, מה לעשות? אנחנו נמצאים במצב שבו יש לנו שר חקלאות, שהוא חבר קיבוץ, שמגדל גידולי שדה. זאת אומרת, גם... מרוויח באופן ישיר מהדבר הזה. אני לא יודע אם הדבר הזה, כי אני לא יודע אם יש לו מגדל מלפפונים או לא. ביצים, זה דבר הענף היחיד שלו, אבל גידולי שדה, כן. אבל הגיוני מאוד, אגב, אנחנו שומעים כבר על זה שהפרות הניבו פחות חלב בגל החום, וזה יכול לפגוע בנו בשבוע הבא. אז יש לקיבוץ שלהם לול שמניב חלב, סליחה, רפת שמניבה חלב, אז כן, יכול מאוד להיות. זאת אומרת, אם התבאסתם העלייה בירקות והפירות, החלב לפנינו, זה מה שאתה בא להגיד. בוא נגיד, תקנו מספיק חלב למקרר בשבוע הקרוב. וביצים, יש סכנה? ביצים, האמת היא שעבר פה תהליך, כלומר, אפשרו יבוא בהתחלה של 20 מיליון ביצים, עשינו רעש גדול, הגדילו את זה ל-45 מיליון ביצים. למי שנשמע לו הרבה, אז זה לא כזה הרבה. מי שזוכר את המחסור בערב פסח, אפשרו יבוא של 100 מיליון ביצים בתקופה הזו. רק היבוא, מעבר לשוטף. אז כלומר, כרגע זה נראה מספיק, מה ילד יום, אם הסגר יוקשח לכאן או לכאן. אבל תן לי לקראת סיום, אני רוצה, שתיתן לי באופן יותר רחב, מה עושים עם התופעה הזאת, שיושבים, הפעם זה גם שר, אבל יושבים פקידים ושרים, שהם גם בעלי עניין הרבה מאוד פעמים, והעניין שהמחיר יעלה לציבור, או שיהיה לו מחסור, לא נראה שזה מעסיק אותם. א', יש פה שני רבדים. קודם כל, העובדה שמשרד החקלאות הוא מזמן משרד החקלאים. הוא לא דואג לזה שיהיה מוצרי חקלאות במחיר סביר והגיוני ותחרותי לכל אזרחי ישראל. הוא דואג ללובי קטן ומצומצם שירוויח כסף. זה מה שמעניין אותו, וזה צריך להשתנות, זה לא יקרה עם שר חקלאי. הבנתי. טוב, תודה על הבשורות הטובות, אלעד. כיף לפתוח איתך את השנה. בדיוק. אבל תודה על העבודה החשובה. תכלה שנה וכאלותיה. לא, יש לכם, כן, יש לכם הרבה, בוא נגיד, מניות. בצד של שר האוצר, וכל הכבוד. תודה רבה. אלעד מלכה, מנכ"ל האינטרס שלנו, נקווה שלא תהיה לך עבודה, שמישהו יתאפס שם. בעזרת השם. בעזרת השם. תודה, שנה טובה. שנה טובה ומבורכת. קדם, הילד, אנחנו פה זזים מדבר לדבר. כן, אני רציתי לשאול אותך, איתמר, אתה יודע לתקוע בשופר? אני יודע. וואלה. הגנתי בחצוצרה בעבר, אז כאילו... וואו, יש לך... את האינסטינקט הראשוני שאנחנו עושים את זה, אני יודע. כן, יפה. אתה יודע שגם אני קצת יודעת לתקוע בשופר? כן, אני יכולה להגיד שזה בהחלט חוויה, אני לא הולכת לעשות את זה בראש השנה הקרוב, ברוב עם, אבל יש כן מי שהולך לעשות את זה במרפסות השנה. שלום. שלום וברכה. שלום לרב ישראל מאיריאני, מייסד ארגון הרבנים בנועם. אתם יש לכם מיזם שקוראים לו תקיעת המרפסות, אוקיי, שזה לא מכוון רק לאנשים דתיים שרוצים להגיע לבית הכנסת, אלא אנשים שחשוב להם השופר, ואתם
באים אליהם או שהם באים אליכם, העיקר שישמעו שופר, תספר לנו על המיזם. תראה, כמו שאתה רואה כאן, הכותל המערבי, למרות הקורונה, אתה רואה את הנהירה שיש כאן, וקודם דיברתם על זה שבשנים רגילות יש נהירה הרבה יותר גדולה, אבל כשאנחנו מסתכלים כאן על הציבור, אנחנו רואים ציבור כללי ומסורתי. נכון. במדינת ישראל, נכון. אני חושב שבשנה רגילה, אם היינו סופרים מאמצע אלול עד אחרי סוכות, היינו מגיעים ללמעלה ממיליון איש, וכל אתר אחר היה מקבל תחנות של כל השידורים ישירים מתחנות הטלוויזיה המובילות. לצערנו הרב בארץ מקומות יהודים פחות, יהודים ולאומיים פחות מקבלים ביטוי. למרות שבוא נלמד זכות על גם על עם ישראל בשנתיים פה. האחרונות, לא? גם כן, גלי צהל מעבירים, כולם מעבירים. משדרים כל מיני, כי יש איזה התעוררות. נכון, נכון, אין ספק בעניין. אבל אנחנו רואים כאן שעם ישראל רוצה יהדות, עם ישראל רוצה שופר, המצווה המרכזית של ראש השנה זה שופר. יש לנו השנה שבת וראשון, בשבת אין תקיעה בשופר, אבל ביום ראשון יש. והציבור הכללי והמסורתי הוא למעשה הציבור, שהוא רוב הציבור היהודי במדינת ישראל, ואין לו מענה. כלומר, הציבור הדתי והחרדי ימצא פתרונות, ימצא קפסולות, ימצא מתנסים, אין סיכוי שהם יהיו תקועים, יעשו מניין של 10 אנשים וידאגו. אבל הציבור הכללי והמסורתי שרגיל לבוא באופן ספונטני לבתי הכנסת בלי להירשם מראש, וזה מחזה משובב נפש לראות את האחדות של עם ישראל דווקא בחגים סביב הערכים היהודיים הלאומיים שלנו, אז בשעה 11 ביום ראשון יהיה תקיעת שופר, לא ביום הראשון של ראש השנה, ביום ראשון שבת וראשון, יום השני של ראש השנה, מבלבל השני והראשון, אבל יום ראשון בשעה 11 ובשעה 6 בערב יהיה תקיעת שופר בכל רחבי מדינת ישראל, בכל רחבות בתי הכנסת, רחבות בתי התפילה. זה אנשים שאתם מתאמים איתם, או שפשוט הפצתם את הבשורה ומי שרוצה מתאמים? זה גם וגם, יש לנו מאות מאות אנשים שהם רבני בנועם, שהם כאן מתאמים איתנו, מצטרפים לזה, הרב טאו הוציא מכתב לכל הגרעינים, הרב דרוקמן הוציא מכתב, או שיבת הרמור, הרב דרוקמן, סקן רבני הציונות הדתית, הרב אריאל, הרב אבינר, הרב יעקב שפירה, מכל קצוות הקשת, נשיא מועצת חכמי התורה, חברי מועצת חכמי התורה, הרב דוד לאו, הרב הראשי לישראל, כל גדולי ישראל מאחרי המיזם הזה, כשהמטרה היא אחת, שגם לציבור הכללי והמסורתי, יהיה רגע אחד, רגע קדוש, שבו המדינה עוצרת את נשימתה, וכולם מתחברים לתקע בשופר גדול לחירותנו. והעברתם אותם איזושהי הכשרה, איזשהו משהו כזה, או שאתם סומכים על הבעלי תקיעה? ברוך השם, המיזם שלנו הוביל להרבה מאוד מיזמים אחרים, ויש עשרות מיזמים כאלה של הכשרות. גם אצלנו היה הכשרות, אבל אצלנו מעט מאוד היה עשרות מיזמים של הכשרות. יש השנה, אם בשנה רגילה, סתם היינו זורקים מספר של 15,000 בעלי תוקים, 15,000 השנה אפשר לשער שיש הרבה הרבה מעבר לזה. זה מספר עצום, 15,000. תראה, כמה בתי כסל יש במדינת ישראל, תבדוק כמה. אתה יכול להגיד לי, אני לא צריך להגיד. אני חושב שיש בסביבות ה-12,000 ודאי שמתפקדים. תחשוב אבל כמה בתי כסל כאלה מתפצלים השנה. היום בכסל של 300 איש, הוא כבר לא 300 איש. 30, 40, 50. ויש פה גם את האלמנט של אנשים, שזה גם בשנה רגילה, ופה זה בטח יותר מורכב. לכן השנה עושים ב-11 וב-6 בערב, כל עם ישראל יתחבר כולו לרגע אחד. אפשר לקרוא למיזם הזה משירה לתרועה, שירת המרפסות, שזה הרגע בליל הסדר שייחד את כולנו, ועכשיו תרועה רגע אחד יהודי מחבק, שיחבר את כל עם ישראל. התקיעה תהיה 100 תקיעות, או רק היציאה ידי חובה? 30 קולות, תשרת, תשרת, תרת שלוש פעמים. כאילו נותנים... זה מספיק. כן, זה מה שצריך לעשות. אתה יודע, אני ממש חושבת על הרגע הזה של יום ראשון, היום השני של החג, ב-11 בבוקר, אנחנו רגילים לשמוע את תקיעת השופר בתוך בית הכנסת, אתה פשוט פותח את החלון, או יוצא למרפסת, וכל הארץ, כל הארץ, כל תרועה. כל הארץ שופר, כל הארץ זה ממש מרגש מאוד, מרגש מאוד. יש איזה הכנות, או כבר, אני אשאל אותך מעכשיו כבר להמשך, או... רעיונות על יום כיפור? תראה, קודם כל לגבי יום כיפור, הבעיה הכי גדולה שיש הרבה יהודים רוצים לעשות התרת נדרים ושנה הם לא יוכלו. אז אנחנו הולכים להקים סוג של בית תורה, בית דין, דרך הזום ודרך הטלפון, שבו יעשו התרת נדרים לכולם. זה מותר לתחיל או שניתן אישור? תראה, אז אתה שואל שאלה מאוד מאוד טובה. אנחנו התחלנו את הבעיה הזאת בערב פסח, שאז היה סגר הרבה יותר עדוק מאשר עכשיו. על הבדיקת והשפת. ואז לא, לא, היו הרבה אנשים שרצו לעשות התרת נדרים, לאכול קטניות, כל מיני דברים. כמובן, מה שעושים בפה הלכה, ספרדים שרצו לאכול קטניות או ניסויים של זוגות מעדות שונות, ומה שעשינו, פנינו לרב יהודה דרי ופנינו למספר רבנים חשובים, נכתבה תשובה הלכתית מפורטת של הרב יהודה דרי, רבה של בר שבע, חבר מועצת הרבנות הראשית, שאפשר לעשות התרת נדרים דרך הזום ודרך הטלפון. זה נעשה בערב כיפור. חושבים על עוד כל מיני רבנות. יהיה בתורה, בזום, כל ערב כיפור זה יפורסם, כל אחד יוכל לפנות, להתקשר, להתחבר. עושים בראש השנה, אולי אני מבולבל. עושים התרת נדרים בראש השנה, אבל הלחץ הגדול של הציבור זה בערב כיפור. תחשוב על יהודים שבכל נדרי לא יוכלו להיות בבית כנסת, והם רוצים את האתרת נדרים. עושים אגב גם וגם. אבל ערב כיפור זה הלחץ הגדול של הציבור הכללי והמסורתי. הציבור הדתי עושה בערב ראש השנה, בערב כיפור, הציבור המסורתי
הרב ישראל מאיר יעני, כל הכבוד, מייסד ארגון הרבנים בנועם. שתהיה שנה טובה, ובריאה ומתוקה לכולנו. ושלכל התוקים בשופר יצליח בעזרת כן, השם. אמן, בעזרת השם. ושכל עם ישראל יתאחד ויהיה מחובר, ושנזכור שיש משהו שמדבק ומחבר בין כולנו. אמן, תודה, אמן. רבה, תודה רבה, הרב. תודה רבה. אני אגיד לך משהו, אני לא יודע, אני השנה, אני לא דתי, כן? כן. לא מבקר בבית כנסת בקביעות, כאלה דברים, אפילו בחגים אני לא תמיד הולך. אבל יש משהו השנה שהוא ממש מצער. אני ממש רואה איך האנשים, אולי זה דבר אפילו שלא הבנתי אותו גם כשהייתי דתי, זה ממש קורע אותם, הסיפור הזה של הם מתכוננים לזה. את יודעת, לפני חודש וחצי הייתה אמורה להיות אולימפיאדה. נכון, וכשהיא בוטלה, אז דיברו על הספורטאים, ובצדק, שאתה מתכנן, ואתה 4 שנים, וזה רק לרגע הזה, וזה הרגע שלך, ואז מבטלים. וראיתי את זה מאוד גם על אנשים דתיים, לא יודע, לי זה קר, על דתיה, אולי לא מרגישה ככה. אני גם בהחלט מסכימה עם הדברים, אני גם מזדהה איתם ורואה אותם. אני באמת חושבת שהסגר הזה מניב אצלנו גם איזה שהם תחושות פנימיות שאתה יודע, ככה הפסנו אותם קצת, תחושות יהודיות, מסורתיות, לא משנה איך שאתה רוצה לקרוא לזה. הפסנו אותם ופתאום יש להם גם מקום okay. לצאת החוצה. עוד משהו לברך עליו. אוקיי, okay, עכשיו הקורונה. הדברים שפחות לברך עליהם. איתנו נמצא חבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה, ערב טוב לך. ערב טוב. אנחנו רוצים לדבר איתך על הסגר, חזרנו לדבר קצת על הסגר, ואתה קצת מתקומם מול הסגר, ועל מה שהולך להיות, נשמח תתייחס לזה, וגם יותר בפרטני בעניין התפילות, איך הדברים האלה הולכים לקרות. תראה, אני, דבר ראשון, אני אומר את מה שמובן לכולם. יש מגפה שמשתוללת, יש מספרי נדבקים במספרים באמת גבוהים מאוד. אני לא ברמה של בדיקה מול כל העולם, זה יותר, זה פחות, כמה יותר, כמה פחות, אבל זה לא רלוונטי. הם במספרים בלתי נתפסים. אנחנו בסבב השני, בסיוע, מה שאני זוכר, היינו 600, 700, כמה ימים גם, לא בפרק זמן כל כך ארוך. אנחנו מדברים על מספרים של כמעט פי 10. אם אני מגיע שהיה 500 הממוצע, אנחנו מגיעים היום ל-5,000. על 5,000, עוד פעם, זה גם כן, זה בפיקים, אז אני אומר עוד פעם, בסוג של 5,000, ממוצע של 5,000, שהוא מספרים שהם בלתי נתפסים, ואין ספק שאי אפשר לספוג את זה. אני לא מתקומם על סגר כן, סגר לא, סגירה כן, סגירה לא, עסק כן, עסק לא. אני לא יודע, התנהלות. אין התנהלות של הנהגה. הנהגה צריכה לקחת בחשבון את כל הפרמטרים, את כל הדברים, ולהתמודד איתם. לא תמיד יש פתרונות, אני גם לא... באיזה אופן היא לא מתמודד? כאיש מאמין, כאיש מאמין, אני לא חושב שיש זה. תראי, זה שבגלל המצב ובשביל לא ליצור כאוס כלכלי, חיכו בדיוק לחגים, לא נותן תחושה של החלטה מנהיגותית שאומרת, טוב, היינו צריכים לסגור לפני שבועיים, אנחנו בגלל 20 מיליארד שקל לא סוגרים לפני שבועיים, סוגרים בתקופת החגים, ואז בוא נתמודד מהם הצרכים של החגים. מין סחר מחר כזה, שראינו את זה אתמול גם כל הלילה. 10 מתפללים לפה, 5 לשם, 2 קפסולות לפה, 2 קפסולות לשם. אתה גורם שכל גבי בית הכנסת צריך להיות בוגר לפחות תואר ראשון בהנדסה, אם לא תואר שני, ולדעת איך הוא מהנדס את המתפללים. זה לא הגיוני. זאת אומרת, יש צורה איך הנהגה באה ואומרת, פעם אחת בנושא של תפילה, אבל זה לא רק נושא של תפילה, נכון שאני נראה חרדי, אז אני רק מתפלל, הלוואי. אבל גם עסקים. אתה מחליט שאתה סוגר מלונות, תודיע, יש, הקציתי כך וכך עשרות שקלים לפיצוי למלונות, יושבת ועדה עם התאחדות המלונאים, תגיע לתשובות בתוך שבוע ימים, אבל תדעו שאנחנו לא בורחים מאחריות, אנחנו איך תהיה המתווה, הקצינו לזה כבר סכום מספיק, יש דרך איך זה מתנהל. הצורה הזאת יוצרת חוסר אמון, ואז גם אני, כן, כאיש ציבור חרדי, כשאני בא לגבי בית הכנסת, אומר לו, תקשיב, אבל למה הכנסת יותר מתפללים מאשר כתוב במתווה? אומר לי, למה? אני עכשיו מעניין אותי, שר פלוני אמר לשר אלמוני ב2 בלילה, תכניס עוד 2 וברחו עוד 2 מהצד ההוא, ואני אכניס עכשיו 3, אז גם אני עושה את זה עם עצמי. זאת לא צורה של התנהלות. כמו שאמרתי, לא בפן החברתי, לא בפן היהודי, לא בפן הדתי, וגם לא בפן הכלכלי. והדבר הזה אני אומר דרך אגב, תבדוק, גם בכנסת אמרתי את זה לפני חודש, לא בהחלטה האחרונה של נושא של תפילות, גם לפני חודש, אמרתי את אותו דבר. כשאתה סוגר עיר, סוגר שכונה, סוגר בית ספר, תתמודד עם ההשלכות שלהם בצורה מלאה. אז לסגר, למהלכים עצמו, אולי למעט תיקונים, אני לא, אני לא, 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 לכן זה יוצר גם לי, כנציג ציבור, איזשהו אי-ודאות, מה הוביל למה, מה גרם למה, האם
נבדקו כל האופציות, האם נבדקו, יכול להיות שסגר רק לילי יכול לפתור את הבעיה, יכול להיות שלהודיע לאנשים איסור, דרך אגב, אחד מה שההסתדרות הרפואית העלתה, לאסור כל התקהלות מבנים. זה דברים שהם די חמורים שבאים ממישהו שיושב בקואליציה בסופו של דבר. צערי הרב, הסיטואציה הפוליטית בשנה וחצי האחרונות זה לא נושא של קואליציה ואופוזיציה, יש משבר התנהלותי. זה יכול להיות שזה בגלל שממשלה פריטטית, אני לא שאלתי את נתניהו מה הסיבה לזה, יכול להיות שזה בסיבות אחרות. אנחנו אכן נמצאים בסיטואציה לא פשוטה, אני מודה ומתוודה, קשה לי. אני דרך אגב מסרב ל-80% מהרעיונות, לא בגלל זה, כי באמת קשה לי, כי אני נמצא, נכון, אני חלק מהקואליציה, אבל אני גם לא רואה אלטרנטיבה, אז מה, אז אני אפרוש מהקואליציה ואז מה אני אעשה? יביא פרופסור אחר. יביא פרופסור אחר. הרב ליצמן באמת הרגיש. הרב ליצמן באמת הרגיש שזה הגיע לו לאותה נקודה. שהוא מרגיש שהוא לא יכול להשפיע ומתנהל סוג שיח שקשה לו להתמודד. אז הוא קם בהגינות. ואני אומר לכם שזה לא היה פתאומי. הוא בסיעה כבר מדבר על זה שבועיים. שהוא מרגיש שהצורת ההתנהלות הזאת הוא יוחלף על ידי משהו. הוא אמר גם שהסגר היה, זה לא היה לא ידוע שיפול דווקא בחגים, זה היה מכוון לשם, ולכן הוא באמת שם את המפתחות והלך. אבל מדברים שאני שמעתי, הוא כן עשה איזשהם הכנות לפני, אבל רציתי להקשות עליך בעניין הזה, כי בסופו של דבר... לא, כי הוא כבר שבועיים אומר שזה הולך לשם. הוא כבר שבועיים מדבר על זה שהוא מרגיש ש... באיזשהו מקום מתעלמים מהמצב, והולכים להגיע למקום הזה, ולעשות סגר בדיוק בחגים, בדיוק כשכל האנשים, דרך אגב, מה שכואב לנו כאנשי יהדות התורה, אני חייב לומר לך, זה הרבה פחות הציבור החרדי, כי הציבור החרדי התמודד, התפלל במרפסת, התפלל בבית, התפלל במחסן, ימצא את הדרך להתפלל, בכל דרך, יש דרכים שאני יותר מזדהה איתם, יש דרכים שפחות, אבל ימצא את הדרך להתפלל. יש לך במדינת ישראל אחוז מאוד גבוה, דרך אגב, הרבה יותר גבוה מאשר הציבור החרדי, של ציבור מסורתי ודתי, שהחגים יש להם משמעות דתית כלפיו, התפילות בראש השנה ויום כיפור יש להם משמעות, והאנשים האלה בעצם, הדבר הזה יילקח מהם, סתם, כי יכלו לעשות את זה לפני שבועיים ועושים את זה עוד שבועיים. מה הלקח, חבר הכנסת פינדרוס, שצריך ללמוד גם ההתנהלות האחרונה שאתה מתאר, לקראת באמת הסגר שנצא ממנו בעוד 3 שבועות, איך הדברים צריכים להתנהל אז? כדי שלא נמצא את עצמנו גם בפורים בסגר. דרך אגב, את מה שהייתה החלטת ממשלה, אני מזכיר לך גם עוד פעם, לפני חודש וחצי, שבתוך 3 שבועות הצבא יקים מערכת של בדיקות ומערכת שתנהל את זה, זה לא קרה עד עכשיו. ולא יקרה גם בחודש הקרוב. אז אני מקווה שאכן לפחות... פרופסור גמזו אמר שזה יקרה לפחות, בראשון לנובמבר, בתאריך המינימלי. אבל גם היה מדובר על ראשון, היה מדובר גם על 15 לספטמבר, למיטב זיכרוני, אם כן זוכרים, אני לא מטעה אותי. ועכשיו דחו את זה לעוד חודש וחצי, לראשון לנובמבר. אני מאוד מקווה שהלקח היא לבד, ויעשו את זה קודם. וגם שלא ישכחו את כל הנפגעים, את כל הנפגעים שנמצאים שם. את יודעת מה זה לבעלי מלונות בירושלים או בכל מקום בארץ, המשמעות של הסגירה של בתי המלון בהחלטה באישון לילה? כן. זה משהו שהוא... מדהים איך גם ראשון לספטמבר הגיע בהפתעה, גם ראש השנה מגיע בהפתעה. גם את בתי הספר, כן. אתמול בלילה הודיעו לנו שסוגרים את מערכת החינוך אתמול. ואני גם ראיתי את המכתב של גמזו, גמזו אמר במכתב שלו לפחות מכיתה ה', אז למה לא עשו את זה לפחות מכיתה ה', אז למה לא עשו את כיתה ה' ומעלה, למה היו צריכים לסחוב את זה בהתחלה, דרך אגב, המשמעות של מכיתה ה' ועד כיתה ה' הוא משמעות דרמטית למשק. כן. הוא משמעות דרמטית למשק. חבר הכנסת יצחק פינדרוס, אנחנו נסיים באופטימיות, בעזרת השם יהיה בסדר, שבועת השם כן. אני אגיד לך באופטימיות שלי. לסיום. אנחנו, מכיוון שאנחנו מאמינים שאנחנו בשבת בבוקר נעמוד למשפט, ובמשפט הזה יכריזו על מה יקרה לנו שנה הבאה, אז אנחנו כאנשים מאמינים בטוחים שזה מה שקרה בראש השנה שעברה, אז אנחנו מאחלים לעצמנו ולכולנו, תכלה שנה וכילולותיה, והשנה יש לה המון משמעות, ותחל שנה וברכותיה. אמן ואמן. בעזרת השם, תודה רבה חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה. ותודה רבה אילת. תודה רבה איתמר. היה נחמד מאוד שתהיה לך שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. שנה טובה. וגם תודה רבה לכם שהייתם איתנו, כתיבה וחתימה טובה לכולכם, ושתהיה שנה טובה. מיד אחרינו המשדר המרכזי עם שרה בק. נהננו מאוד. שנה טובה לכולם. תשמרו על ההנחיות. בדיוק, פרסומות ואחר כך שרה בק. להתראות. להתראות.